אפשר לעזור? כן, הוא צריך תחתונים. כן, אני צריך תחתונים. אוקיי, אז תחתונים אתה רוצה? אין לי בדיוק סוג מועדף, כי את יודעת, אף אחד מהם לא באמת נוח לי. ברור, זה תלוי בביצים. מה? זה קשור לביצים, בוא תראה. בעיקרון יש 3 סוגים של תחתונים. זה תחתוני בוקסר צמודים, זה מתאים למי שיש ביצים כאלה. זה דגם מאוד פופולרי, זה נותן תמיכה יפה, זה לא מפריע ולא לוחץ. אם יש לך ביצים יותר כאלה, אז זה מתאים לסוג בוקסר רגיל, אבל גם זה רק עד גבול מסוים, כי יש פה למטה את התפר, ואז הן יכולות לברוח החוצה, וזה לא נעים, אבל זה תחתון מצוין. ואם יש לך ביצים יותר כאלה, אז זה מתאים לתחתונים האלה, כי יש להם פה המון מקום, הן יכולות להתרסל, זה דגם מאוד מומלץ, מאוד נוח, וזה יושב אחלה. טוב, אז תביאי לי 2 כאלה. בשמחה.